הובר עם הכניסה, שוב הרמה שלו לפטון, ודיברנו על מה שמשתפר במשחק של הובר. לואיס, רוינה שם שם יד, זהו הובר, מוציא את דוליטל לדרך, שלשה במעבר של דוליטל, זה נכנס. לעכב היטב את ההתקפה הזאת עד שבן משה לוקח את השלשה וקולע את השלשה הראשונה שלו היום. עליון, והנה אנחנו יוצאים לדרך בפתיחת הרבע מספר 3 עם שלשה של דוקטור דולידל. זהו הובר, שוב מכניס את זה נהדר לפטון שסוחט את העבירה ושם את השתיים, זה שלישית של נמרוד לוי. כולל השתיים האלה של פטון, 11-3, למה 9-3? הוציא את זה, לסטור, מחתי, עוד ריבאונד של הובר, משאיר את זה לפטון עם עוד מהלך של סל ועבירה, הובר ופטון. לא לקח את הזריקה מחצי מרחק. הובר לאילת, ניסה למצוא שם את שוחמן, הצליח למצוא שם את שוחמן. הובר, 8 שניות מעכשיו, צ'אצ'שווילי עליו, זהו שוחמן, 4 שניות לזרוק, שוחמן ל2, זה נכנס! כשהולך אז הולך, והולך לאילת.